שלום לכולם וברוכים הבאים למפגש Evolve Digital Workspace. אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתם נמצאים איתנו פה היום. לפני שבועיים אנחנו סיימנו את השנה הפיסקלית שלנו של VMware, וזו עכשיו הזדמנות מבחינתנו לקחת אתנחתה, לספר לכם על מגמות, על לעדכן אתכם טכנולוגית בפתרונות שמאוד מאוד רלוונטיים למציאות החדשה שלנו, ולשתף גם בסוף בסיפור לקוח מאוד מעניין של טאבולה בארץ, שאנחנו מאוד מאוד גאים בו. ארגונים בארץ ובעולם אימצו את המעבר לתמיכה בסגנון עבודה גמיש, סגנון עבודה אחר, מזה שהורגלנו לו, מכורח המציאות. במחקר שביצענו בארגונים בארץ ובעולם, מצאנו ש-65% מהעובדים רואים בעבודה מרחוק כתנאי מקדים להצטרף לארגון. מעל 90% השיבו שהם מצפים שמקום העבודה שלהם יספק להם את הטכנולוגיה ואת התשתית והכלים כדי שהם יוכלו להצליח במשימות העבודה שלהם. בעולם החדש, ארגונים נדרשים למעבר מתמיכה בעבודה מרחוק, שזו התפיסה היותר ישנה, לתפיסת ה-Anywhere Organization. זה אומר האפשרות לתת מספר תצורות עבודה בהתאם לתפקיד של העובד. עובד דלפק בעידן החדש שונה מעובד משרד, עובד משרד שונה מעובד שירות, עובד שירות שונה מתצורת העבודה שהמהנדס או איש פיתוח או איש מחירות, ויש עוד הרבה עובדים בהם, ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה. סביעות הרצון והמחויבות של העובד תלויים בקשר ישיר ביכולת של הארגון לתת מענה טכנולוגי תומך לצרכים שלו. לארגונים זו הזדמנות חדשה להעצים עוד יותר את סביעות הרצון של העובד, להעצים את היעילות והאפקטיביות של העובד בעת הזו. בהסתכלות אחורה, האירועים של השנה האחרונה השפיעו בצורה דרמטית על איך שארגונים וחברות פועלות. המעבר לעבודה מהבית קרה מיידית, וכולנו הרגשנו את זה, ולמעשה כל התהליך הזה נתן דחיפה לתהליך שארגונים החלו בו כבר קודם, של הנגשה ושל תמיכה בסביבות עבודה גמישות. מקבלי ההחלטות בארגון הבכירים ביותר, למעשה שינו את תפיסת העולם שלהם מכורח המציאות לגבי העניין של הארגון המבוזר, והצורך לתת מענה רוחבי יסודי בארגון. גם ארגונים מסורתיים שבעבר לא היו מסוגלים לחשוב בכלל על נושא של ארגון מבוזר, נמצאים שם היום. 73% ממקבלי ההחלטות בארגון מצפים לפתרון מובנה, שיהיה ממש, שהארגון יוכל לתת לטובת הארגון המבוזר. לסיכום, בעולם החדש נדרש הרבה יותר מתמיכה מרחוק שהורגלנו אליו פעם. התשתית הארגונית חייבת לתמוך בארגון המבוזר, והיא הפכה לתנאי הכרחי. ארגונים וחברות שמים עכשיו את הפרויקטים האלה בטופ אוף דה ליסט של רשימת המשימות המיידיות שנדרשות לעשות. זה למעשה הפכה אולי למשימה הכי חשובה עבור ארגון ה-IT. המעבר לעבודה מרחוק בתצורת הארגון, בארגון עכשיו, היא מביאה עם המון המון אתגרים. לדוגמה, גיוס עובדים. כל תפיסת גיוס העובדים היא שונה היום. אנחנו מגייסים היום עובדים אחרת. זמינות. אנחנו מבינים היום שזמינות מערכות המידע הופכים להיות קריטיים בארגון. למעשה, תשתיות האינטרנט, החיבור מרחוק, הופך להיות ממש חסם משמעותי אם יעבדו עובדים או לא. תשתיות ה-VPN מייצרות עומס כבד מאוד על הארגון. הבטחת המידע אולי זה האתגר הכי משמעותי. סוגיות כמו מי מתחבר, מאיזה דיווייס הוא מתחבר. האם הדיווייס הזה הוא מנוהל? האם הוא של העובד? איזה עדכוני הבטחת מידע יש עליו? האם הקומפליינס הארגוני חל עליו? האם אני בכלל סומך על הדיווייס הזה? איפה המידע נשמע? למעשה, תצורת עבודה החדשה, הפרימיטר, כבר לא כל כך קיים, הוא נמחק לגמרי, והקו גבול הזה שחוצה בין הארגון לבין מה שמחוץ לארגון, כבר לא כל כך קיים. המשתמשים מתחברים ממקומות שונים, מדיווייסים, ממחשבים אחרים, חלק מהדיווייסים יכולים להיות בבעלות הארגון, חלקם יכולים להיות בבעלות העובד, כל זה מקשה מאוד על החלת מדיניות אחידה, ועל הפצת אפליקציות, עדכוני הבטחת מידע, ולמעשה, נהיה פה מאוד מאוד סלט, אני אגיד, זה בצורה פשוטה. האפליקציות הארגוניות
כבר לא בהכרח נצרכות מאותו דאטה סנטר ארגוני. חלקן יושבות אפליקציות שיכולות לשבת בעננים, לדוגמה סיילספורס, אופיס 365, יישומים מסוימים ב-AWS או באז'ור. כל זה מעמיד את הארגון למעשה במציאות חדשה לגמרי. אתגר טיפולי, אתגר שיכול לפגוע בפרודקטיביות של המשתמשים, והדבר הכי חשוב זה אתגר הבטחת המידע. מספיק לדוגמה שיהיה אירוע הבטחתי באקסס לארגון, וזה יכול להוות פתח לכל משאבי הארגון, כולל אלה העננים. למעשה ה-VPN המסורתי כבר לא באמת יכול לתמוך או לעמוד בדרישות של המציאות החדשה שלנו. אני רוצה לגעת בעוד נקודה שמדברת על המבנה הארגוני. ארגוני IT בנויים בצורת סיילואים. מסורתית, יש צוותים של צוותי הבטחת מידע, צוותים שמטפלים במערכות הפעלה, צוותים שמטפלים בדיווייסים, באפליקציות השונות, ויש עוד הרבה מאוד צוותים. המבנה הזה לא יכול לתמוך בצורה אופטימלית בדרישות ובמשימות של אנשי IT בעידן הנוכחי. בקיצור, לא פשוט. ובשביל זה אנחנו נמצאים פה, VMware. הפלטפורמה של VMware נקראת Workspace ONE, ולמעשה היא המענה הטוב ביותר לארגון המודרני בעת הזו. זו פלטפורמה אחת שבצד של ה-IT עושה את אותה מהפכה דיגיטלית. היא מאפשרת לארגון ה-IT לתת מענה אחוד לכל משתמשי הארגון, חוויה מצוינת מכל מקום, מכל דיווייס, מכל מערכת הפעלה, לא משנה איזה דיווייס זה. בצד של ה-IT זו פלטפורמה חזקה, מרכזית אחת, שממנה הארגון מנהל את כל סביבת המשתמשים שלו. לא משנה איזה דיווייסים ואיזה אפליקציות ואיזה מערכות הפעלה, הכל נעשה במקום מרכזי עם יכולת להכיל מדיניות של הבטחת מידע ושל הפצה ושל עדכונים מאוד מאוד חזקה, והכל כמובן בעטיפה של מערכת אנליטית וניהול מאוד מאוד חזקה. בשנה האחרונה התווסף למערכת הזו עוד רכיב שנקרא Workspace ONE Security, שנותנת עוד תוספת מאוד משמעותית בצד של הבטחת המידע, מבוסס הרכישה שביצענו של Carbon Black, והיום אנחנו נרחיב לגבי העניין הזה, ונרחיב בכלל לגבי ההתפתחות שהפלטפורמה הזו עשתה בשנה האחרונה, ואיך היא עוזרת לכם הארגונים, להיות הרבה יותר פרודקטיביים, להגביר את המחויבות של העובדים לארגון, ולתת חוויה דיגיטלית, חוויה מתקדמת מאוד לכל המשתמשים, בלי להתפשר על הבטחת מידע. אז אני מאוד מאוד שמח עכשיו להעביר לדימה את המושכות. דימה הולך לדבר, להתמקד בנושא של האקסס בעולמות ה-VDI. אני מאחל לכולם שיהיה יום מוצלח ופורה. דימה, הבמה שלך.